אה חברים, אז היום אנחנו נלמד אתכם לנגן את השיר בואי נעזוב של אילי בוטנר ורן דנקה. אז השיר הוא די פשוט, הוא שיר מעולה להתחלה. הפתיח שלו זה רק שני אקורדים, נכון? EM. אני אשיר אותו ואז נגיע להמשך. אמרת שאת אוהבת, אמרת שאת רוצה, עכשיו כבר לא דואגת שמשהו קרה היום. אז עכשיו החלק הבא זה הסיומת של הבית, שהוא מתחיל ב-G, ומה קורה שם מבחינת הבסים? אז הבסיסט שם עושה מה שנקרא בס הולך, אז הוא ממשיך מ-G, יורד לפה דיאז, ל-F שרפ, ל-E. ואז איך זה נופל עם האקורדים? הרבה גיטריסטים מתפתים לעשות, אחרי יש מעבר קלאסי בגיטרה של G, D על בס פה דיאז, עם הבוהן פה, זה קצת קשה, אני מחזיק את הפה דיאז, ואז אני עובר ל-EM. עכשיו, בשיר הזה זה לא מה שקורה. זה יישמע נהדר אם תעשו את זה, כן? אם זה קשה לכם מה שבאמת קורה שם, אבל מה שבאמת קורה זה שמנגנים G, AM על בס פה דיאז, אני מחזיק את הקורד AM ולוחץ את הבס, כן? אם יש לכם בסיסט ברקע, מדהים כמו קרמל, אז אתם לא חייבים באמת ללחוץ, הוא יעשה עבורכם את העבודה, אבל אם אתם כן יכולים לעזור, זה ייתן סאונד יותר טוב, ובסוף סוגרים עם EM. אז בואו נעשה את ה... אמרת שאת דואגת שמשהו קרה היום הולכים להצגה שנייה. בדיוק, מעולה. ואז זה חוזר על עצמו, בדיוק אותו דבר. 1, 2, 3, 4. אמרת שדי נמאס לך והמצב קשה, שנים את כבר לומדת מה יצא מזה, צורקת שנגמר לנו זה. אז עכשיו הוא עושה קטע מגניב להלאה. גם כן לא כתוב במטרי אינטרנט האקורד הזה, אבל הבסיס שם עושה דברים נורא יפים, והוא מגיע בכלל לסי שרפ. אחרי זה שהוא מהלך, לא תמיד זה לגמרי ברור. אז היינו ב-EM, אחריו אנחנו הולכים לסי שרפ. כלומר, היום... איך זה הולך? צוחקת שנגמר לנו. C-Sharp זה הבאס שלנו. מה שיוצא מכאן זה שני דברים נורא יפים. אחד זה אקורד שלא שייך לסולם. C-Sharp שייך לסולם של החמישית של, של הסולם שלנו. אם אנחנו ב-E minor, החמישית שלנו זה B minor. וב-B minor יש לנו C-Sharp, את דו דיאז. ב-C minor יש את דו דיאז. ואז זה כאילו עוזר להוביל לשם. ועוד משהו נחמד שיוצא מזה, זה שהוא אחרי זה כן מבטל את הדיאז, אז מ-C שרפ הוא הולך לדו בקר, ל-C נטשורל, וזה כמו ירידה פריגית כזו, של חצי טון. זה מהלך מקסים בעיניי. אני ממש אוהב את זה, כי הדו דיאז שם, שהוא הופך את זה לאקורד A מז'ורי, זה נותן פתאום איזושהי כלילות, פתאום אני מרגיש שאני נפתח שאני עושה את הקטע הזה. צוחקת שנגמר לנו אז אני מנגן במשהו את A, ושימו לב, משהו קושר אותי לכאן. עכשיו, מה שקורה אחרי, משהו קושר אותי לכאן. לא, יש שם פה קטע אחר. משהו קושר אותי לכאן. לא, פה יותר בלכאן. כן. משהו קושר אותי לכאן. אז עושים אחרי זה C, עובר ל-D, C. עובר ל-D, אפשר גם לעשות את זה בגיטרה, מי שרוצה C, ואז אני מושך את זה לכאן. אז כאילו... זה יותר קל מבחינת העצבוע, אני חושב שהצלצול הזה הוא פחות מחמיא, ודווקא יותר יפה כן לרדת ל-D הרגיל והמוכר. אז זה נגמר ב... צוחקת שנגמר... זה, כן. צוחקת שנגמר לנו הזמן, משהו קושר אותי לך. ואז נכנסים לפזמון. בואו ננגן להם את זה וניכנס ישר לפזמון. הערה על הבאס פה גם,
לפחות באחד הפעמים, אומנם האקורדים נשארים אותו הדבר, אבל הבאס כן ממשיך באותו עניין של באס הולך. אז אנחנו מתחילים בדו, רה. בואו נגן את זה באחד. אוקיי, מהג'י. סוחקת שנגמר לנו הזמן, משהו קושר אותי לאחד. בוא תעשה איתי את הקולות גם. קולות זה מגניב מה שעשינו שם. אפשר, כן. עשינו שם קנון כזה. אז סוחקת שנגמר לנו הזמן, משהו קושר אותי לאחד. הפזמון. אז הפזמון הוא כמעט כל השיר, כן? השיר הזה הוא מפוצץ בפזמונים, וגם זה פזמון כיפי, הוא לא פזמון משעמם של כמה אקורדים שחוזרים על עצמם, אלא זה מין איזה פרוגרשן כזה יפה. אז אנחנו עושים EM, בואי נעזור. זה החלק הכי קשה מבחינת השירה, כי יש שם את הסול הגבוה. אז אמרים שזה קשה להם להוריד את השיר קצת מהסול הזה אחורה. אני זוכר שפעם ניגנתי אותו יותר נמוך, ואז נפתח לי הסול ו... התקדמתי, אבל זה שיר מאתגר, הוא כיפי. אז בואי נעזור, כי מחשיך עוד מעט. אנחנו עושים EM ל-G, C, וב-C אני מאוד אוהב לעשות את ה-9. הוא כל כך מחמיא ברגע הזה שם, מצלצל כך יפה, וגם יותר קל לנגן אותו, כי ה-C9 זה כמו G, פשוט שאני מוריד את שני אלה. אז זה כאילו מאוד ידידותי, אלה נשארו סול, השריג 3 במיתר התחתון הוא שייך לשני האקורדים, ואז הרי הזה הוא במקור שייך ל-G, אבל כשאני יורד לפה ל-C הוא פתאום הופך להיות ה-9 שלו, אוקיי? מי שלא מבין במוזיקה זה לא כזה קריטי, פשוט להחזיק G אבל שהבאס שלו הוא דווקא C, כן? אז בואו נעשה את הפזמון. 1, 2, 3, 4. בואי נעזור כי מקשיך עוד לאט, ושנינו השמש לא קם. ההמשך שלו זה בואי נעזוב כי מחשיך עוד מעט. אחרי שעשינו EM, G, C, G, אנחנו עושים AM, BM, EM, כן? וזה יוצא אשליה כאילו נגמר הפזמון כי חזרנו ל-EM, אבל מתחיל עוד רן. לשנינו השמש לא קמה, AM ל-BM ל-EM. בואו נעשה הכל ביחד. 1, 2, 3, 4. אוקיי, מעולה. כאן יש קטע טוב. פה עוד פעם האקורדים טועים במקורות, בטאב פוריו וכאלה. מורים שחוזרים ל-EM, ואז זה נורא נוח, זה כאילו אנחנו הגענו הביתה לסולם. אבל כל הקטע הזה שאנחנו לא מגיעים הביתה שם, אחרי ה-B, אז הוא יורד חזרה ל-AM. אתה מדבר על ה-BM. אחרי ה-B מיינור, נכון. במקום לרדת הביתה ל-EM, אנחנו דווקא חוזרים אחורה, טון אחורה ל-AM, שמשאיר אותנו באקורד שדומה לבית, הוא נוח, אבל הוא לא, אנחנו לא בבית, לא נגמר השיר, לא נגמר הפזמון. בדיוק, הוא נותן אשליה של הולך לסיים, ואז הוא נותן לך מין סתירה כזו הצידה, רגע. סתירה עדינה, לא הייתי אומר סתירה. לא איזה דימינישט כזה. כן, עדיין. ואז הוא פותר את המתח הזה שהוא יצר שם עם C-D-E, שזה כאילו מהלך הולך. כן, פשוט עולים בטון, האקורד הכי חזק בשיר הוא AM, ואז אנחנו פשוט עולים אליו C, אני אעשה זה בצורה יותר קלה לגיטריסטים, C, D ו-EM, כן? מעולה, אז בוא נעשה את בוא נעשה את כל הפזמון. בוא נעשה את כל הפזמון. 1, 2, 3, 4. בואי נעזור כי מקשיך עוד מעט, שנינו השמש לא קם. בדיוק, אז דרך אגב עוד משהו קטן שלא טרחתי לציין,
מי שרוצה לקחת את השיר קצת יותר למקום מגניב ויפה, מאוד יפה להכניס את ה-BM7. כן? אני חושב שהוא יותר מעניין, הוא יותר כיפי, אבל שוב, זה אני גם BM רגיל. קל לאחיזה? לא יודע אם הוא קל, כי מה שקורה ב-BM7, שצריך להחזיק את התו הזה, אז אני לא יודע. אפשר להוסיף את זה אם אין לכם עוד נגן שמנגן תווים גבוהים, זה גם יפה. כן, האמת שההחזקה שלו פה, טוב, גם זה קצת מאתגר, אבל שוב, זה באמת, זה קישוט, זה ממש לא מהותי, בטח שאתם לא בקומסיץ במדורה ושרים, אף אחד לא הולך לשים לב לזה. אז בואו נעשה עוד פעם אחת את הפזמון, בואו נעשה אותו יותר לאט, למי שלומד אותו. אז 1, 2, 3, 4. בואי נעזוב, כי מחשיך עוד מעט, לשנינו השמש לא קמה. ללכת כמה שאפשר, יש מי שדואג לנו שמה, יש מי שדואג לנו שמה. פה זה נפטר, ועכשיו אנחנו ממשיכים לעוד בית, ובית יחסית קל, הוא בדיוק אותו דבר כמו מקודם, אין שינוי. מה שכן לדעתי מגניב זה דווקא לנגן אותו טיפה יותר רוקיסטי, במיוחד אם יש לנו אותך עם כל הקליקשת, זה מגניב להלאה. גם להקה, אם אתם להקה, גיטריסט, לשים דיסטורשן, אוברדרייב אפילו, עדין כזה, ולנגן בפלמיות, גם מגינת מדורה, באקוסטית, זה הרבה יותר מגניב לחסום. אז כשדן יכול לשים סטרינגס שם, טינג, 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 טינג. כן, לגמרי, לתת דרמה קצת. תוכל כל הפלור והסנר. לגמרי. יש איזה טנשן. אז בואו נעשה, יש מי שדואג לנו שמה, סיבת שלא נשאר לך כסף לבגדים, כמה שקשה לך שככה לא חיים, רוצה דירה ממש ליד הים, אמרת שאת אוהבת, אמרת שאת רוצה, עכשיו כבר לא דואגת שמשהו קרה, נתחבר ולא נאמר מילה. היי, אמא שלי, פשוט הלך מילה. בואי נעזור, כי מחשיך עוד מעט, שנינו השמש וגמרה. ללכת כמה שאפשר, יש מי שדואל לנו שמה. אפשר לנגן פזמונים כמה שרוצים, לרוץ כמה שאתם מרגישים את הווייב של החבר'ה, רוצים עוד פזמון, עוד פזמון, יאללה. בסיום, זה סיום ששמעתי שהם עשו בהופעה, שלדעתי הוא מצוין. הם עושים סי, יש מי, ומחזיקים כזה את הקהל, אתה יודע, בהולט כזה. יש מי, ואז עם שדואל. עכשיו, זה מאוד יפה שאילי בוטנר, כל השיר התאפק ולא נגע באקורד B7. כי B7 הוא האקורד שהכי מושך אותנו ל-EM בחזרה הביתה. הוא כל כך לא נוח. הוא כל כך לא נעים. טוב, יש יותר חמורים ממנו, כן? אבל ביחס לאקורדים האחרים שמצלצלים מאוד יפה, הוא פשוט התאפק וכל השיר הצליח לא להשתמש בו. ואז בסוף אני חושב שזה מאוד מגניב לשלוף אותו ככה מהשרבול. איזה תו נשאר? יש מי... יש מי ואני בתווי, יש מי שדואג לנו, לנו, אני מדגיש את היציאה מהסולם בשביל הבי שבע הזה, לנו, ואז איזשהו מעבר כזה בלוזי מגניב, יש מי שדואג לנו שמה, ולסיים קצת רוקיסטי, קצת קיים. כן, קלאסי לגמרי, משהו שלא אמרנו להם. בפזמון אנחנו סתם הוספנו את ה...
ממש אקסטרה, לא חייב, זה פשוט, לא יודע, זרם באחת ה... זה פשוט קרה. כן, זה פשוט קרה, ואמרנו, בואי, בוא נשיר את זה. אז זה. בוא ננגן את כל השיר מההתחלה עד הסוף. מה אתה אומר? Let's go. יאללה. אמרת שאת אוהבת, אמרת שאת רוצה, אמרת שאת דואגת, שמשהו קרה, היום הולכים שמחנו ללמד את השיר, והיה כיף לעשות חזרה תוך כדי שמסבירים לאנשים מה השיר, זה מגניב. לגמרי. אז יאללה. אם אתם חושבים שיש אקורד שיכול יותר מתאים, או יותר נכון, או חלופי, תגידו לנו בתגובות, מעניין, כל אחד הפרשנות שלנו. האמת שכל דבר מגניב שיש לכם, שנשדרג את הביצוע שלנו, וואלה, אני לגמרי פתוח לשמוע, וזהו חברים, יאללה, נראה אתכם בסרטון הבא.